חיסרון. הבנתי שבאין סוף מקום, באין סוף זמן, כל הצורות האפשריות יש בהם חיסרון כלשהו. הוא אומר, אז למה זה לא גואל אותי? למה אני לא מצליח להשלים מזה שיש תמיד חיסרון? תשובה? כי גם הזמן והמקום לא מחויב, כי יכול להיות שלא יהיה מקום, שלא יהיה זמן. אבל זה שיש לך תמיד חיסרון, אני לא יודע, אני חושב לך תמיד חיסרון, אוקיי, מה זה באמת גואל אותך? מה? מה זה גואל אותך? לא, אם היית יודע שתמיד יש לך חיסרון, ולא היית יכול לדמיין שיש מצב שבו אין לך תמיד חיסרון, אז לא היה לך רע לך, אבל יש תמיד יש לך חיסרון. בן אדם אומר, רע לי מזה שהבנתי שתמיד יהיה לי רע. מה הבנת? כן, אבל תמיד יהיה לי, זה כבר מילימטר שהוא לא מוחלט. אני אבל מסביר את ההיפוך שלו, נכון? אבל אני מסביר לך מה ההיפוך שלו. נכון? שבן אדם אומר, כן, תמיד יהיה לי, אבל מה ההיפוך שלו? אבל ברור שתמיד יהיה לי. ההיפוך הוא שלא יהיה לך כי לא תהיה. מה רצית להגיד? נחזור עוד פעם. בן אדם אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון. מה אני מפספס? כי אם אינסטינקטיבי שאתה אומר, הבנתי שתמיד יהיה לי רצון, אתה כבר קולט שמשהו שם שזה לא מחויב. כי אם אני מבין את זה, אז יש לזה היפוך. אבל מה ההיפוך של זה? שאני אהיה בלי רצון. איך יכול להיות שאני אהיה בלי רצון? האם אני זה רצון? נכון, זאת בדיוק התשובה. ההיפוך של תמיד יהיה לי רצון, הוא שאני לא יהיה לי רצון, כי אני לא אהיה בכלל. בדיוק. ובגלל שיש לך את האופציה לא להיות בכלל, לכן זה לא מספק אותך שאומר לך, אתה יודע, תמיד יהיה לך רצון. לא, אתה אומר, אני לא רוצה את זה, אני בתוך תוכי רוצה את האופציה של ההיפוך. אני רוצה את האופציה של לא להיות בכלל. עכשיו, איך בן אדם מתקדם? זה הבנו את העניין? כן. מה הבנת? שכל זמן שאני מרגישה שאני קיימת ויש לי רצון, גם אם את בטוחה שתמיד יהיה לך רצון, זה לא גורם לך להשלים עם זה שתמיד יהיה לך רצון. נכון, בגלל שאני יכולה להגיע למצב שאני איננה, שאני לא קיימת. שיכול להיות מצב כזה. אולי את לא יכולה להגיע אליו, אבל יכול להיות מצב כזה. שיכול להיות, בטוחה, יש לי רצון. שזה לפני בכלל שנוצר... עכשיו בואו תשמעו משהו מעניין. כי כשאתה אומר, כשבן אמרות, תמיד יהיה לי... אבל הוא לא מצליח, הוא לא קולט שיכול להיות שהוא לא יהיה בכלל. כאילו הוא מבין את זה. לא, אתה מודע הוא מבין את זה, אבל ברציונל הוא לא משקל את זה בפרמטר. כשאני אומר, אני, יש לי רעות, תמיד יהיה לי, עלי עצמו, הוא עצמו, הוא האפשרי, הוא האפשרי בסיפור. גם היה, עוד לפני לי, יהיה. עכשיו, מה שקורה זה שהבן אדם, תתרכזו. לא, משהו לא על הסוף. תתרכזו. מה שקורה זה שהבן אדם יכול לדמיין שהוא שבע. אז הוא אומר, אני יכול להיות שבע. הוא יכול לדמיין משהו מסוים, אבל קשה לו לדמיין שהוא לא קיים. אז הוא לא לוקח את זה בשיקולים שלו, שאולי הוא לא יהיה קיים, אבל בתת מודע הוא יודע שאולי הוא לא יהיה קיים. לכן הוא לא מסוגל להיות בטוח שתמיד יהיה לו רצון. זאת אומרת, הוא לא מסוגל להיות בטוח שתמיד יהיה לו רצון, הוא אומר, אבל מה ההפך של זה? אבל זאת אומרת, אני בטוח שתמיד יהיה לי רצון. כי אתה בטוח שתמיד יהיה לך רצון, ויכול להיות שלא יהיה לא לך ולא רצון. אני רוצה להגיד לך, בדיוק שאני שומע אותך וככה עולה מוס. אתה אומר שאני עולה לו האופציה שהוא לא יהיה קיים, כי כל עוד הוא חושב שהוא לא קיים, אז זה לא, זה לא, זה כאילו, אני לפי מה שנראה לי, מה שאני מבין. הוא לא יכול לחשוב שהוא לא קיים. הוא לא יכול לחשוב שהוא לא קיים, כי הוא חושב מתוך הקיים. לא, הוא יכול לחשוב גם שהוא לא קיים, כי יש דברים שזה לא הוא. כן, אני פחות קיים שם, בחוויה, אני לא מסכים איתך, כי גם קיים לא קיים, זה גם שתי חוויות. יש, אני פה, אין, אני שם. אני פחות קיים שם, אני פחות קיים שם. אני פחות קיים פה מאשר פה. זה יותר קיים אני, זה פחות קיים אני. אתה מבין? גם, יש לו את הבימוי. כן, אבל בימוי, זה קיים לו... בכלל. לא, אני מסכים איתך, נכון? כי אם אתה לא קיים בכלל, אז זה, אני מסכים. אז אני מדבר, אני מסכים, אני בא להגיד, אבל יש לו את הדימוי לחשוב, אומר רגע, אם פה אני לא מרגיש כאב, אם פה אני מרגיש כאב, ופה פחות כאב, ופה פחות כאב, ושם פחות כאב, ושם פחות כאב, אז אולי יכול להיות מצב שאני מרגיש בכלל את הכאב. אומר, אבל איך יכול להיות? כי יכול להיות שלא יהיה אני בכלל. עכשיו, בואו אני אגיד לכם משהו מעניין. כל מה שאני מסביר לכם, זה הסברים שהבנתי אותם בדיעבד. מה זאת אומרת הבנתי אותם בדיעבד? זאת אומרת, אני כשחיפשתי, לא ידעתי את ההסבר הזה. אומרת, הבנתי שתמיד יהיה לי חיסרון, ועדיין לא הייתי מרוצה. ולא ידעתי למה, לא ידעתי למה לא מרוצה. הייתי, המשכתי להיות לא מרוצה, נהייתי עוד יותר לא מרוצה. ובסוף, בסוף, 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 פתאום הבנתי משהו מסוים, שגרם לי לשחרר את הקיים של עצמי, ואז
נפטר כל הבעיות רטרואקטיבית. עכשיו, כרגע אני בעצם, אבל אז עשיתי טוב מצד ההבדלים. כאילו, אחרי שכבר הבנו שיש גם את האופציה שלו לא קיים, עכשיו אפשר להבין למה קודם הייתה בעיה כשהבנתי שתמיד יהיה לי רצון. הבנת איפה הנקודה? כן, לא, אני בא להגיד שמה שאני מסביר עכשיו, זה הסברים שרק אחרי שסיימת את הסיפור, רק אז אתה יכול להבין למה יש לך בעיה היום. כי עכשיו אתה תשב 10 שנים. אתה, אולי עם השכל שיש לך היום אתה יכול, אבל במקום אני משב בחדר, עוד לא הבנתי שתמיד יהיה לי רצון. מה? והוא לא הופך להיות מאושר. כמה זמן ייקח לו לחשוב בראש שיש את האופציה שהוא לא יקיים, וכמה זמן ייקח לו את האופציה גם להביא אותה לידי ביצוע. אתה מבין? תחיל לעשות פאטה מורגנה, אני... לא, מאיפה תחשוב על זה בכלל? מאיפה זה מורך המחשבה הזו? מאיפה? מאיפה בא לך האופציה הזאת? מאיפה בא, אתה מבין? איפה שבא לך, אני יודע. בסדר, אבל זה המון המון המון. נכון, נכון, נכון. אני אומר, היום, היום, כשאתה רואה את כל התמונה מלאה, כשבן אדם רואה את כל התמונה מלאה, אז יותר קל לו לנתח את מה שקורה בתוך התמונה. יותר קל לנתח את המהלך. זאת אומרת, כי אם אתה בתוך המבוך, אתה לא יודע לאיפה אתה נתקע, אתה לא יודע רגע איפה אתה נתקע, אבל אם אתה מבחוץ, זאת אומרת, אתה יודע למה אתה נתקע, כי אתה לא רואה את הכפתור למעלה. כי יש לך יכולת מבט חיצונית, אז מה שהיום אני, הפריבילגיה, שזה גם חיסרון תמיד בכל היבט, אבל הפריבילגיה, שאני אומר לך, את יודעת למה זה לא עוזר לך? בואי אני כבר אחסוך לך. זה לא עוזר לך כי יש שם כפתור למעלה, תפחית את הראש, תסתכלי הפוך. הנה, זה כמו אני אומר למישהו, תקשיב, אתה צריך להשתגע לחשוב הפוך. איך היית חושב על האופציה הזאת, אתה צריך לחשוב הפוך מכל מה שאתה חושב. זה, אין, כאילו אני אומר לך, אתה יודע מה הפתרון שלך בחיים? כל מה שאתה חושב, תחשוב הפוך. איך היית מעלה בדעתך לחשוב הפוך? הרי אני אומר לך, אתה צריך לחשוב הפוך, את כל מה שאתה חושב, תחשוב הפוך. איך אפשר לחשוב הפוך? וגם עוד להסביר לך, גם עוד איך אתה יכול לחשוב, וגם להסביר לך, לא רק אומר לך, תחשוב הפוך, אני גם אומר לך, גם איך אתה יכול לחשוב הפוך. מה אתה אומר? מזכיר לי שהייתי כבר איפה בזה משחק, והיה איזה כפתור כזה, כמו שאתה אומר, אבל אתה תמיד צריך לעשות את ה... אוקיי, אתה רואה את הכפתור, אתה יודע שזה מה שיקדם אותך לשלב הבא, אבל אתה יודע שיש, פתאום אתה מנסה, לא עובד לי, לא עובד לי, ואז אתה מאמין שיש איזה סוג של... אתה חוזר, עושה איזה, ואז יש איזה סוג של הכנה, איזה סוג של בשלות. אתה יכול להגיד שיש שם כפתור, חמישה, נראה את הכפתור מול העיניים, והוא לא יפה. זה נכון ולא נכון, כי גם במשחקים יש את מה שנקרא צ'יטים. זאת אומרת שהוא אומר לך איך אפשר לרמור, הוא אומר לך יש פה פרצה, פה פרצה. אתה יכול אומר לך, אני כבר פיצחתי את זה, אני אסביר לך יש פה בר, ואתה רואה את 1-3 פעמים שם, פתאום תעבור לשלב. כן, אבל זה גם סוג של פרטרש, זה גם סוג של הכנה מסוימת. לא, מסכים, אבל איך עכשיו איך היית מגלה את זה בכוחות עצמך? אתה נמצא במעגל סגור, ואתה לא יודע שיש איזה... זה כמות זמן אינסופית, כי עכשיו אתה אומר, עכשיו אני צריך נקודה נקודה בחדר לנקוש עליה 100 פעם. אולי פתאום ייפתח, אתה לא יודע. אבל אומר לך, תקשיב, בוא נחסור לך את הזמן, לך לשם בצד שמאל, תנקוש 100 פעם, ייפתח. תבין? עכשיו איך היית עולה על זה לבד? הזמן מוגבל. עכשיו בוא נתקדם קדימה. מה הרגע הזה? להשתמש בו, כאילו, אני מבינה נקודה שאתה אומר, אני מבינה שתמיד יש לי רצון. זה מרגיע את החיים שלי, כאילו, אני לא שופטת את עצמי. בסדר, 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 אני מדבר על בן אדם שרוצה להגיע לזה בשלמות. בן אדם שאומר, לא, אני לא אומר, זה בסדר גמור. אני רק אומר, מה עושה בן אדם שאומר, לא מתאים לי שתמיד יש לי רצון. מהצד הזה, יש צד שאומר, טוב מאוד שתמיד יש לי רצון בזכות יש לי חיים, זה נכון. יש צד הפוך שאומר, לא, לא מתאים לי שתמיד יש לי רצון. לא מתאים לי שתמיד יהיה לי רע. מה עושים במצד הזה? עכשיו השאלה היא, זה איך עוברים למקום שלהם שאלה. לא, אחרי שהבנו שאין תשובה, עכשיו איך עוברים במקום שלהם שאלה? כן. אני חושב כאילו... אז מה שנעשה, אנחנו נעשה הפסקה. לא, לא, משהו... טוב, דבר. לא, לא, אני אולי קשור לא נמשיך לזה. אני אומר, כאילו, לא אכפת לי, אני מסתכל ככה, זה האם באמת אכפת לי שיש לי רצון? אני לא בטח שאכפת לי שיש לי רצון, אלא יותר אכפת לי שהוא לא מלא. זה אותו דבר. אוקיי, תבין שתמיד הרצון שלך לא יהיה, תבין שתמיד הרצון שלך לא יהיה מלא. זה ירגיע אותך? לא. למה לא? כי אתה אומר, יכול להיות שאני חייב להיות הכי סרם מלכתחילה. לא, הבעיה שלי לא זה שיש לי, הבעיה שלי שאני רוצה שיהיה מלא כל הזמן, אז אולי אני צריך לשאול שאלה, איך אני מלא כל הזמן את הרצון שלי, שיהיה כל הזמן מלא. זה גם שאלה. זה אותו דבר, רק החלפת מילה. כל נגיד הרצון לא מלא, יש לי רצון, יש לי רצון לא מלא, יש לי חיסרון, יש לי קיום, יש לי כל אותו דבר. זה הכל אותו דבר. נעשה הפסקה או נמשיך? אתה רוצה? נעשה, טוב, מעניין, אז אני אמשיך. אם אחד אמר שזה, עד שהוא כבר הצליח להתעניין, עד שאמרתי משהו שמעניין אותו. מה מעניין אותך? מה מעניין אותך? מעניין אותי שאתה
מה אתה רוצה לשמוע? איך להסתפרר? טוב, אז בוא נתקדם בסיפור, תקשיבו, בוא נתקדם בסיפור, הנושא מאוד פשוט. כל זמן שבן אדם, השכל שלו, עובד לא במאה אחוז, זה החוקים של המשחק. אם בן אדם השכל שלו לא עובד במאה אחוז, אז הוא מוגבל. למה הוא מוגבל? הוא לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת. עכשיו, אם אתה לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת, לדוגמה, נגיד בן אדם הולך לקנות דירה. כשהוא הולך לקנות דירה, הוא חושב שהדירה הזאת טובה. ואם הוא חושב שהיא טובה, אז זאת אומרת שהוא גם חושב שהיא רעה, אבל לא יכול להיות שמה שהוא חושב שזה טוב, הוא חושב שזה גם רע, ומה שהוא חושב שזה לא, הוא חושב שזה טוב. זה או שהוא חושב שזה טוב. הטוב עצמו הוא רע. בדיוק, הוא לא יכול בו זמנית את אותו מחשבה לחשוב את ההיפוך, הוא לא יכול להגיד זה הכי רע וזה הכי טוב על אותו דבר, אי אפשר, זה לא שזה הכי טוב. כן, כן, אי אפשר, אתה יכול להגיד לו זה גם טוב, זה גם רע, אבל לא יכול, הטוב עצמו הוא רע והרע עצמו הוא טוב, זה לא יכול. עכשיו, הרעיון פשוט. כי זה מה שאתה קרה, יש הרבה שנראה, סיבות בפוסט. לא, אתה לא יכול לחשוב שמה שחשבת שזה רע זה טוב, ומה שחשבת שזה טוב זה רע, ובו זמנית זה עדיין טוב, ובו זמנית זה עדיין רע. עכשיו. השכל של הבן אדם לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו. לא יכול, כרגע לא יכול. יש דרך איך הוא יכול, אבל הוא כרגע לא יכול. מה שאני מסביר עכשיו, זה אחרי אלפי שנות מחקר. לא, כי אין, תחפשו, אין. מי יסביר את זה? תחפשו, מי יסביר? מי יכול להסביר את זה? מי מבין את זה? מבין, אני מסביר לך על זה מקושר, מה זה? אנחנו לא יודעים, אני לא יודע. בסדר. עד כה לא נפקדתי. לא חיפשתי גם כרגע. חוץ מסינית, סינית לא קראתי, לא יודע, אולי בסין, אני מניח שזה סינית. גם לא, למרות שזה... יש מיליאנדים שם, להרבה... יש סיכוי, דווקא שם יש סיכוי. כן, למרות שדווקא יכול להיות ששם דווקא אולי פחות. כי יש להם פחות, אולי הם פחות אינדיבידואליים. כן. הם יותר, אם הם פחות מיותר מדוקאים, אולי זה בדיוק היפוך. זה הבערים שם. בוא נתקדם בסיפור. בכל מקרה זה עובד ככה, השכל לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת. עכשיו, בגלל שהשכל לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו בבת אחת, עכשיו תתרכזו איתי טוב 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 טוב. ריכוז, יש ריכוז? ריכוז, תתרכזו טוב טוב. יש בן אדם, יש לו אין סוף מקום וזמן. זה לפעמים יש לנו, הסברנו, זה הרבה פעמים יש אין סוף מקום ואין סוף זמן. מקום, קדימה אחורה למעלה למטה, אין סוף, זמן. לפני אחרי אין סוף, קדימה משנה יש לך אין סוף, אין סוף אין סוף. עכשיו, באין סוף מקום וזמן הזה יש גם כן אין סוף אפשרויות. עכשיו, כל דבר שקיים יש בו חיסרון. לא משנה איך צורף את הגלגל יש בו חיסרון, למה? כי הוא לא שאר הדברים. לא משנה מה, יש משהו הוא לא. הוא לא משהו בצד ימין שלו, הוא לא כל השאר. ולא משנה איך צורב את זה, כל דבר הוא לא כל שם הדברים. לא משנה איך שאהבת על הדבר הזה. עכשיו, זה אומר שלכאורה מחויב שיהיה חיסרון. עכשיו, ההבנה שמחויב שיהיה חיסרון לא גואלת אותך מזה שאתה לא רוצה שיהיה חיסרון. למה? כי יש לנו...